ההורים שלי נפרדו, ואבא שלי רצה לצאת, להתעורר קצת מכל הסיפור הזה. בסיני קרה לנו, עם אבא שלי ועם אחות שלי, נסענו עם 5 משפחות של חברים מירושלים. זה היה קסם, חוף ודגים ומרחבים, הים האדום, לשבת ליד מדורה, לבשל, מחנה כזה של כל כך הרבה משפחות. טיפסנו על ההר, אני הלכתי במאסף עם חמן, שהלך עם גלבי הלבנה, ואמר לי, אתה יכול ללכת אחרון, אבל אל תלך רחוק. עלינו למעלה, והגענו לעמדת שמירה, וכל אחד אמר מה שהוא יודע בערבית, לשומרים, והם ענו, וההרגשה של אנחנו מקיימים את השלום, והרוח בדרה בשערנו, והיה שעת שקיעה יפה, והכל אדום. אני שומע חריקה של דלת, מסתכל על הצריף של השמירה שיוצא משם שומר עם עיניים מוזרות, חולצה מרוטה וזקן ארוך. רואה שהוא באיזה שערה רגשית מכניס מחסנית לנשק וצועק את הצעקה המפורסמת. אחר כך היה רעש, אני לא כל כך הבנתי מה קורה. וכולם בורחים, כולם צועקים. אני עומד ומסתכל, עד שפתאום חמן שעמד לידי, ראיתי שהוא מתקפל ושהגלביה שלו נצבעת באדום, והבנתי. קפצתי מעליו וברחתי וחיפשתי את הירידה ולא מצאתי אותה. בסוף ירדתי באיזשהו מקום, למטה פגשתי עוד 3 ילדים שברחו וניסינו לחזור חזרה, אבל כל הזמן הוא ירה עלינו מלמעלה. הרגשנו את החול זז במתחי הירי, את הדופק. אני לא יודע אם התפללנו או שפשוט חיכינו שזה יעבור. אני לא יודע מה עבר עליי שם בדיוק. אבא שלי הגיע מעבר לסיבוב ופשוט רצתי אליו. והתחבקנו ונרגעתי. פתאום התחלתי להקל מה קורה בעצם. חוסר אונים, אין עם מי לדבר. תקופה שלפני הטלפונים והשלום שעוד לא ממש הספיק להתחמם וכבר חטף מהלומה. יום אחר כך אבא שלי בא ושאלתי אותו מה הייתה, והוא אמר לי, אני מצטער להגיד לך. והוא בכה ואני בכיתי. מעניין שהיא הלכה. לא ברור לי כל כך מה הסיפור שלה. בעלי 10 שנים וחתכה, כאילו הספיק לה. אבל היא הייתה יפה ובדמי ימיה. מאז זה היה סוג של הישרדות, זה כאילו לשמור את הכל בבטן, בעיקר לשמור על ההורים שלא יתפרקו, שיוכלו להיות עדיין הורים. אבא שלי היה לו יותר קשה. והוא נשאר באש נמוכה קצת, נשאר קצת שמה. אז לקחת אחריות על משפחה, על אח שלי שיתנהג כמו שצריך, שלא יעצבן אותם. לדבר על זה כמה שפחות, נראה לי מהצד שלי וגם מהצד שלהם, כאילו אף אחד לא ידע כל כך איך לעשות את זה. מותר לי להיות שמח, מותר לי לשחק כדורגל עם החברים, או שאני צריך להיות אח של... משהו בי נשאר שמה, ומשהו כבר הפך בוגר בגיל 8. כאילו החיים נלקחו ממני באיזשהו אופן, או הפשטות שלהם, הילדות. אז אולי הכל בסדר בכלל. אולי עברתי את זה בלי פגע. ככה חשבתי. אני מנסה לשמור את דינה קרוב איתי. היא הדודה עכשיו. דודה שבאה לבקר לפעמים. משתדל לספר לילדים את הסיפור, לתקן את עוולות השתיקה, לתת למוות להיות חלק מהחיים. נראה לי שזה המסע שלי, והוא מתמשך והולך בסיבובים וספירלות, ונראה לי שהוא תמיד יהיה המסע שלי, בגלל המפגש המוקדם הזה עם מוות והלם.